שלום, בוקר טוב. אנחנו נדבר על Notes, Natural Orifice Transluminal Endoscopic Surgery, ניתוח שהוא הכי זהר פולשני שקיים. באופן מכוון נעשה חתך דרך דופן הלומן, כלומר זה יכול להיות בווגינה, זה יכול להיות מערכת העיכול, והמטרה היא להגיע ל... חלל החזה או הבטן על מנת לעשות פעולה הבחנתית או טיפולית. הגישות המקובלות כיום הן דרך הקיבה, הקולון, שפוחית השתן, הווגינה או בצורה משולבת כאשר נעשה טרוקר נוסף דרך הטבור, השיטה ההיברידית. הניתוח הוא כמובן ללא צלקת כלל, מה שמפחית את החשיפה ל פצע ומאפשר החלמה מהירה. כמובן שבעקבות זאת שאין שום חתך בדופן הבטן, כל המהלך הפוסט-אופרטיבי הוא הרבה יותר פשוט, פחות כאב, פחות זיהומים, פחות הרניות, הידבקויות ופחות פגיעה במערכת החיסונית. הדבר מתאים כמובן לאנשים שהניתוח המקובל קשה להם, או אנשים שמנים מאוד, או אנשים בסיכון גבוה להרדמה בניתוח רגיל. האינדיקציות המקובלות כיום לנוטס הן הבחנתיות וטיפוליות. באשר להבחנה, סקופיה של חללים, מדיאסטינום, פריטונאום ורטרופריטונאום, וסטייג'ינג של גידולים. מבחינת טיפול, כמובן הסרת איברים, דיסקציה דרך כל הדופן, ניתוחים בריאטריים, ניתוחים להטריה של נמק וניתוחי גרד. נעשו עד כה הרבה הרבה עבודות בחיות, כפי שאתם רואים רשימה גדולה מאוד של כריתות איברים בחלל הבטן והחזה, בלוטות לימפה, ומבחינת ניתוחים באדם עד כה נעשו ניתוחי אפנדקטומיה וחולי ציסטקטומיה. החלו באודו, לאחר מכן בברזיל, וכיום נעשים ממש כבר מחקרים השוואתיים של חולי ציסטקטומיה בלאפ לעומת נוטס בארצות הברית ובאירופה. יש כאן שינוי גדול בקונספט, כפי שראיתם בהרצאתו של, של פרופסור נג'אט, קשה לקבל שינוי. בעבר מה שנאמר הוא מנתח גדול עושה ניתוח, עושה חתך גדול, ואנחנו מנסים להביא לשינוי, זאת אומרת לא אנחנו, הטכנולוגיה ועולם הרפואה מנסה להביא שינוי עד כדי חוסר, היעדר צלקות בכלל, חתך בכלל ומרחק גדול בין יד המנתח לבין אתר הפעולה. אז אולי חולי ציסטקטומיה, כפי שהוצגה קודם, ההיסטוריה של החולי ציסטקטומיה הלפרוסקופית מהווה את הדוגמה של כמה קשה לקבל שינוי. כאשר בשנת 85 הגרמני מור הציג את הלפרוסקופיה, הוא היה מנודה מהחברה הגרמנית. שנתיים מאוחר יותר הצרפתי הגניקולוג מורה הצליח להעביר את השיטה לקהל הרחב, ולקח לה עוד כמה שנים עד שהשיטה הזאת נעשתה הסטנדרט אוף קר לחולים שצריכים חולי ציסטקטומיה. ובעצם הלאפ חולי ציסטקטומיה מהווה את המקום שהתחיל השינוי למינימל אינבייסיב סרג'רי, והיווה את הצורך הטכנולוגי לשפר ולהתקן את המכשור והציוד הקיים. הנוטס מאתגר עוד יותר את הצורך לעשות שינויים בטכנולוגיה ולפתח מכשירים חדשים. האנדוסקופים הגמישים שעד כה נועדו להשתמש רק בתוך הלומן של מערכת העיכול, אמורים כרגע לעבור את החלל אל חלל הבטן ולעשות שם דברים שלא נעשו קודם. וכמובן שזה מצריך שכלולים במכשירים האלה. אפשר לראות שכבר נעשים שכלולים. המכשירים כרגע שעוברים דרך האנדוסקופ הגמיש מסוגלים לחתוך, לאחוז, למשוך, לקבע. שני מכשירים מסוגלים לעבור בו, אפילו שלושה דרך אנדוסקופים גמישים קיימים.
הצורך לסגור, הרי הנוטס מאתגר את הצורך להיכנס דרך, לעשות פצע בחלל מרתי קול, להיכנס דרך, לצאת ולתפור עד כדי שתהיה סגירה אופטימלית. הדבר הזה הביא ליצירה של קליפים שהם מסוגלים לאחוז פול תיקניס את הדופן ולסגור אותה, מה שנקרא over the scope clip, וזו דוגמה לאחד מהם כאשר בעצם הוא שכלל גם את היכולת של הגסטרונטרולוגים לסגור פיסטולות שלא קשורות לנוטס, אלא נוצרו מסיבות אחרות. פשוט הגסטרונטרולוגים יכולים כרגע להחליף ניתוחים שנעשו קודם בשיטה שהיא לגמרי אנדולומינלית. אני מניחה שגם הבאים אחריי שידברו על גרד ועל בריאטריק סרג'רי ידברו על האפשרויות שהנוטס אפשר לגסטרונטרולוגים לשכלל ולפתח ולתת מענה הרבה הרבה יותר טוב. זה הקליפ, הוא וסקו קליפ שסגר לגמרי את הפיסטולה. אז למה בכלל צריך גסטרונטרולוגים בכל הנושא של נוטס, שזה מקצוע לגמרי כירורגי? ברור שלגסטרונטרולוגים ישנה מיומנות טובה בשימוש באנדוסקופים גמישים. עם מכשור שעובר דרך האנדוסקופ הגמיש ומסוגל לעשות כל מיני דברים בתוך החלל באוריינטציה של 360 מעלות, אי אפשר לקחת את זה מאיתנו. אבל ברור לגמרי גם שגסטרונטרולוגים לא יודעים לעשות כל מיני דברים שכירורגים יודעים, כלומר הם מכירים פחות את הרקמות, יודעים פחות או בכלל לא לעשות המוסטזה של כלי דם מדממים גדולים, הם לא יודעים לעשות כריתת איברים גדולים והם לא מיומנים באנטומיה של חלל הבטן. אז מי בכלל יעשה נוטס בהמשך הדרך? השאלה הזאת עולה בכל פעם. האם כירורגים בלבד או בעיקר, האם גסטרואנטרולוגים בעיקר או בלבד, או שתהיה שיתוף פעולה? העתיד לא ברור, אבל מה שכרגע בנושא של מחקר, פיתוח נוטס, ברור שכן צריך שיתוף פעולה של הגסטרואנטרולוגים והכירורגים, וכנראה שבעתיד יהיה צורך ליצור תת מקצוע חדש, שהוא בעצם משלב את שני הדברים ביחד, היכולת הכירורגית עם היכולות האנדוסקופיות הגמישות. כבר עכשיו ישנם שיתופי פעולה כאלה, ישנה חברה אמריקאית שנקראת נוסקר, היא משלבת את הגסטרונטרולוגים עם הכירורגים, הם נפגשים מדי שנה ויוצרים ניירות עמדה, והחברה האירופאית גם היא נפגשת באופן קבוע ומשלבת את שתי הדיסציפלינות. ברור שיש עדיין הרבה מכשולים ביצירת נוטס כסטנדרט לניתוחים, ברור שיש בעיה בגישה לחלל הבטן, בסגירה שתהיה הכי אופטימלית, כל הנושא של דיווייסס לאנסטומוזה וצפירה, האוריינטציה עדיין לא פשוטה להרבה מהמבצעים, ברור שצריך ליצור צוות מולטי דיסציפלינרי, להשתלט על דברים שקורים במהלך הניתוח, יתרוגנים ולא יתרוגנים, וברור שצריך גם ליצור איזושהי מערכת של אימון בשיטה. מה שיכול מאוד לעזור זה בנושא של מה יהיה בעלה, מאוד יעזור אם במהלך הניתוח, בזמן אמת, תהיה אוריינטציה יותר טובה, וזה מה שנקרא ה-image registration, כאשר ישנה השוואה בין צילומים קודמים למה שקורה במהלך הניתוח, ואולי אולטרסאונד תלת מימד תוך ניתוחי ייתן גם מענה לנושא האוריינטציה. מה עוד צריך? צריך שיהיו שכלולים של הקיים מבחינת המכשירי תפירה, הקליפים, הסטפלרים, ושהכל יהיה נוח לשימוש. צריך לפתח את המכשירים ככה שיהיו ממש לשיטה עצמה, מיועדים ייעודיים לשיטה עצמה. צריך לעשות הערכה של כמה השיטה הזאת בכלל בטוחה ולאמן כפה שנאמר קודם. סליחה רגע, נראה אם זה עולה. זה לא עולה. אוקיי. מה שקורה בינתיים, בזמן שהנוטס הולך ומתהווה ומתעסקים איתו בעולם,
אנחנו הגסטרואנטרולוגים זוכים מן ההפקר ומשכללים את היכולות שלנו לעשות דברים אנדולומינליים, כפי שאמרתי קודם, זו דוגמה אחת לאנדוסקופיק סאב-מוקוזל דיסקשן. אפשר בעזרת המכשירים שקיימים היום לבצע תוך הסקופ הזרקה, צביעה, חיתוך, הרמה, לגמרי קריטה של איברים שקודם לכן היה צריך ניתוח פתוח או לפרוסקופי על מנת להסיר אותם. הדברים קורים גם אצלנו, לאט לאט אנחנו משתכללים, וזה רק להראות את הבנפיט הצדדי שהנוטס נתן גם לדברים שהם אנדולומינליים. ומה בהמשך? העתיד הקרוב, כבר ראינו את הדווינצ'י רובוט, כנראה שהוא יזכה בזרוע נוספת שהיא גמישה ותוכל לעשות דברים אנדולומינליים, ואולי אפילו הקוברה הזה, האנדוסקופ הנחשי, יוכל לעשות דברים בשלט רחוק, אולי אפילו מהבית. יואב, אני מזמינה את יואב.